שלום, ברוכים הבאים ל-Water Paper. ל-Water Paper זה ערוץ מאוד מאוד נחמד, שבו יש כל מיני דברים מאוד נחמדים. מי שאתם רואים בתמונה זה הינשוקול, הינשוף שהוא גם קול. תקנו אותו עכשיו, הוא עולה רק $1.90 אז היום אנחנו נשחק משחק עתיק מאוד, שנקרא חדר וחצי. אני ממש אופתע אם מישהו לא מכיר את המשחק הזה. זה משחק מאוד פופולרי בחודש או חודשיים, שלושה חודשים לשנה הזאתי, והוא ממש נחמד. אז כן, היום אני נשחק איתו אינטרו ומתחילים. אז כן, הנה התחלנו את המשחק, המשחק מאוד נחמד. עוד מעט תראו בטמן נגד סופרמן, ידעתי, פרסומת, אתם מתוחכמים ויותר טוב עם סאונד, אז אני אגביר סלש יחליש. כשאני מגביר לא שומעים, כשאני מגביר יותר מדי אז לא שומעים אותי, אז אני לא, בכלל לא שומעים אותי, אני כזה ככה, בלה בלה, אתם בכלל לא תשמעו אותי. אז מי שאתם רואים פה זה הוא סאסון, והוא מסתכל עליך בצורה ממש מטרידה, וסאסון הוא כזה חמוד, לא. סאסון הוא בעצם, די להסתכל עלי סאסון. אם אתם לא יודעים מה זה חדר וחצי, תעשו לי טובה, לכו לטלפון שלכם או לטלפון של ההורים שלכם, תורידו את המשחק, תראו איך משחקים, תחזרו לכאן, וגם אם אתם רוצים לדעת איך משחקים, אז זה כל מיני חפצים מדברים או חיות שאומרים לך מה לעשות וזה צריך לעשות אותו. אוקיי, אז בואו נתחיל. כן, רגע, אבל בואו נשים אזהרה כזאת לפני זה. אזהרה, במשחק זה יש לבבות מדברים, ואולי זה יפגע לחלק ילדים ברגשות. הוזהרתם. אז יאללה, בואו נתחיל. הנה הלבבות המדברים. שים לי טוסט. אומר לכם מה לעשות, אבל קודם כל אני חייב להראות לכם משהו. כשיוצרים פה בכפתור של העצור, יש לך כאן את הלבבות המדברים. אז היום בלבבות המדברים אנחנו נעשה לכם שיעור חשוב לחיים. אני אתן לכם ללבבות האלה שמות, אתם תצטרכו לזכור אותם. לא נקרא ג'ובסטיק, לא נקרא ניגסקי, לא, מה זה משנה? ולא נקרא... לא נקרא הנרי הנורא. אז קראו צ'ופסטיק, ניגסקי, הנרי הנורא. תזכרו את זה או שתמותו. דם ג'ון סי. יאללה בוא נמשיך. אבל לפני זה שאלה פשוטה, תנחשו מה הם יגידו. א', מתחילים, ב', אנחנו עוצרים, ג', למה עצרת אותנו, או ד', ממשיכים. יש לכם 3 שניות. 3, 2, 1. התשובה ד' היא התשובה נכונה, תסתכלו אפילו. ממשיכים. אופס. מתחילים. שים לי טוסט. עדיין תזכרו את השמות כי זה חשוב מאוד, זה שיעור לחיים. שיחקת אותה. תודה. טוב, התחלנו מהתחלה. אז אני מאוד מאוד טוב בזה. שולי ביקש לקום בול ב7. מה שם? במקרה הזה אני לא טוב. חדש. מתחילים. מצטער כל החדשים האלה, פשוט אני שים לי טוסט. מתלמד חדש. שיחקת אותה. תודה. אז כל פעם אני לא מתחיל חדש אפילו עם מקרוס העולם. תסתכל טוב טוב. נו, מה היה בפנים, זוכר? טוב. אני נותן שמות לחפצים במקרר. הסגול זה טחינה, אני קורא לזה. לעגבניה אני קורא עגבניה. לזה שיש לו חור בשיניים קוראים לו מפגר. ויש חומוס, שהוא נראה כמו חומוס. ממשיכים! אני חייב להעביר את זה. אתה צוחק עליי? טחינה, עגבניה ומפגר חומוס. זיכרון צילומי יש לך. ככה אני זוכר, אני אתן להם אישיות שמות. ממש ככה, תתנו לזה שמות גם. שים לי מים אל וקפה. תתנו בשמות שלי. זה ממש חפשים, מביאים אותו ככה עם הטארק. ולוחצים עליו, מפסק ברז, נו זה דבר.
אחי, עף לי הטוסט. לא, אני אתפוס אותך. יאללה, כוכב אתה. אני יודע. אני מחמאות כל כך טובים. אחי, אסור לי זכוכית, אחי. טוב, כאן צריכים ללחוץ על הווינה. אבק. בצורה כזאתי. ולעשות סללום מאוד יפה. עשה טובה, שים את החלב. ועכשיו, טטריס. לא. לא ככה, עם החצים. עשיתי מחצים. קנים של מדען יש לך. תזכרו, אל תעשו את זה מחצים. מחבר שלי זה קרה, לא ללחוץ עם מחצים. תזכרו. שולי ביקש לקום בול בשבע. איך פעם אני מוכן. אני טוב. אלוף! עכשיו שניים! בוא'נה, אתה כלי? תודה! הוא היה אמור להגיד כלי. טוב, אוקיי, אני טוב בזה. לא, אני קרוב. הם לא יצליחו לעצור אותי. טוב. מה לעשות שאני אלוף? אני גרוע בזה, אל תשפטו אותי ככה. כן, משהו באפן בזה. אתה מסתכל? מפגר עגבניה, שימו מילקי. מה שכחתי? מפגר עגבניה, מילקי. מילקי קון. אשכרה. אשכרה, מה מקרר? אל תתפוס אותו בוער. בכלל. בול בזמן. תודה. הנה, רואים? אחר הוא אומר כלי. מלא אותי, רק אל תעבור את הגבול. אני מצליח. בילת אותי, בול. תודה רבה. חייב לאסוף את המפתחות ולצאת כבר לדייט. אני חייב לאסוף את המפתחות. כן, אני סופר ג'וק. אלוף! תודה רבה, אין צורך. אני חייב לשאוב את כל האבק לפני שהבטריה שלי נגמרת. אחי, אתה נהג מפחיד, אחי. תודה. אולי לא. אם אני לא טועה, אני אמור לצלצל בוא ב8. נספור ביחד ילדים. 8. זה ממש לא... לחצתי על 8. תורידו לי את זה מהניקוד כי לא, עשיתי 8. אני רותח, אני חייב להירגע. לא! תקרא לחשמלאי. אוקיי, אני אשים את זה. זה לוזר. זה לא יפריע לי למשחק. דותן, עצור שנייה, הרגת לי את הראש. אני מצטער שאני מסתיר. אכל לי את הראש. אלוף! סתם חילם, זה היה בגלל שלא יכולתי ללחוץ. אצלי שים את הבגדים הצבעוניים. ואצלי רק לבנים. ג'ינס, אפרו-אמריקאי, תחתונים, חולצה, איזה מכנסיים כיף אתה אדומות מכניס לי בצבע צבע חום. לחיים. תודה רבה, לב. עזור לי. אני מרגיש שלם. אני מגיע לבוס. אני לא לוזר. אוקיי, אני לא אני גצקתי. לא הייתי יכול לעבור את זה. בינינו, יש מקום לשיפור. סטופ. האם תרצו עוד משחק ילדים? כן! אז בבקשה. מתחילים!
כן. שים לי טוסט. בוחן פתע! איך קוראים לו? 3, 2, 1. פופסטיק. איך קוראים לה? 3, 2, 1. ניגסקי. איך קוראים לו? 3, 2, 1. מלך הים במבו. אז כמובן שאתם טעיתם בכולם ואני צדקתי, אז בואו נמשיך. ממשיכים. לא פעם אני לא לוחץ על החדש. אני לא. שיחקת אותה. אני טוב. לא להיפסל. אני לא יכול להיפסל. תסתכל טוב טוב. חומוס רגיל עגבנייה. נו, מה היה בפנים? זוכר? כן. חומוס רגיל עגבנייה. חומוס רגיל עגבנייה. זיכרון צילומי יש לך. וואו. דרך אגב, צילמתי את זה. תודה. אני מקווה שהוא לא שומע את זה. שולי ביקש לקום בול ב7. איזה דיוק. פינק. אחי, עף לי הטוסט. יאללה, כוכב אתה. כן, טוב, אני טוב. שים לי מים לקפה. לא, קפה. כן. אני טוב. אחי, אסור לי זכוכית, אחי. וואו, אני טוב. הצלחתי. I did it. טוב. I need to do it. עשה טובה, שים את החלב במקום. מצטער לפתוח קצת. בוא נצביע אותו. לא ככה, עם החצים. קנים של מדען יש לך. עכשיו דאבל. בוא'נה, אתה כלי? כן, או! וואו, איזה תזמון. חייב לאסוף את המפתחות תודה רבה. ולצאת כבר לדייט. לא טוב. זה טוב בזה. אין, אני סופר ג'וק. וואו, אני טוב. שחקתי בזה קצת, אני מודה, אני מומחה בזה. אצלי שים את הבגדים הצבעוניים. ואצלי רק לבנים. לבן. איזה כיף, אתה מכניס לי צבע לחיים. מה, שמתם לב לאף שלו? לבן. אני חייב לשאוב את כל האבק לפני שהבטריה שלי נגמרת. אחי, אתה נהג מפחיד, אחי. אני גוגל דרייב. אלוף! תודה, אני קורנפלקס של אלופים. מלא אותי, רק אל תעבור את הגבול. טוב, אוקיי. בילת אותי, בול. טוב, זה אני גרוע. הם לא יצליחו לעצור אותי. ספוילרים. לא היה... מה לעשות שאני אלוף? תודה. אתה מסתכל? חומוס יופי. טחינה מילקי. מה שכחתי? חומוס. זה הוא. אשכרה. הוא באמת לא לעשות כמו חומוס. תודו בזה. אני מפוצץ, תעזור לי. הנה הפגר. אוקיי, שמות וממשיכים. בית. תמיד איתך שוקולד פעם. רק רגע מרמה במבחנים, אני מקווה שמריר זה נחשב. תמיד איתך שוקולד פעם. ונחזור למשחקנו. ממשיכים! כן! אני מרגיש
מרגיש שלם. היינו באמצע המפגר. אני רותח! אני חייב להירגע! לא, אתה לא. או-אה, זה היה קרוב! נכון, מאוד קרוב זה היה אפילו. תודה. אני כאן כל השבוע. אם אני לא טועה, חוץ מהם אני בשבת. אמור לצלצל ב8. בואו נספור פעם ביחד. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 8. זה ממש לא 8. לא. איזה לוזר. לא. דותן, העצור מלך הים במבורים. אכל לי את הראש. עוד אחד, ומיחיד ומיוחד. אל תתפוס אותו בוער. כן, טוב. אתה משחק באש, חבור. ואני לא טוב בזה. טוב, לפחות עם לב אחד. איזה לוזר. טוב, אני צריך להסביר את זה. אז אל תסתכלו עליי. לא להסתכל עליי. לא! אני לא אתן לך אפילו אותם. אוקיי, הגמר, אני מקווה שיצא עכשיו משהו מיוחד. מתחילים! שים לי פוסט. עוד פעם. שיחקת אותה. אוקיי. תסתכל טוב טוב. נו, מה היה בפנים? זוכר? אבניה, קוטג', מיקי. זיכרון צילומי יש לך. וואו. תודה, נפתח, יש. שולי ביקש לקום בול ב7. זה טיק דיוק. טק, עובד שעון בינך היא... אחי, עף לי הטוסט. יאללה, כוכב אתה. זה היה אין נראה נורא. הוא עושה את כל העבודה פה. אני לא, אני סתם איש. עשה טובה, שים את החלב במקום. או שהוא כן יכול לדבר. אני חלב. גנים של מדען יש לך. לסו. אחי, אסור לי זכוכית, אחי. טוב, מר חדשן נראה לי, אני לא יודע. שבע, כן, שבע. שכחתי את ה... שים לי מים לקפה. טוב. כן. תודה. עכשיו 2! וואי, איך ידעתי? בוא'נה, אתה כלי? תודה. נראה לי שקלטתי את הקטע. דותן, עצור שנייה, הרגת לי את הראש. אם לא מצליחים פעם ראשונה, לא מצליחים בכלל. עוד. או שכן. אכל לי את הראש. בדרך כלל אני מנסה להצליח בפעם ראשונה, אני מנסה כל הזמן, אבל עדיין הצלחתי, מי אני יכול להתווכח? חייב לאסוף את המפתחות ולצאת כבר לדייט. דברים מלחיצים אני חייב להסתיר. דברים מלחיצים, כן, אני סופר ג'וק. המצלמה שלי היא, וכשאני החצים, ואז המצלמה שלי... אני מפוצץ, תעזור לי. כי אני חצים יותר נמוכים, אז אני לא חייב. אני אסתיר קצת. מצטער, אבל ככה אני חי בטלפון ממש גרוע. מרגיש שלם. לא, די טלפון טוב, ואני חי טוב. אני לא מתווכח עם זה. מלא אותי, רק אל תעבור את הגבול. מילאת אותי בול. אם אני לא טועה, אני אמור לצלצל ב8. פעם נספור. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 8. את המכונה? תודה רבה באמת, תודה.
אני רוצה להודות לאמא שלי. אתה מסתכל? ולאבא שלי. יופי. מה שכחתי? טוב, אני רוצה להודות לאבא שלי, לאמא שלי, לאח שלי, לעוד אח שלי, אשכרה. לעוד אח שלי, ולעוד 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 אח שלי. ולאחות שלי. טוב, להסתיר. הם לא יצליחו לעצור אותי. אהו, מה יש לכם? לא! איזה לוזר. אני רותח, אני חייב להירגע. לא מספיק טוב. איזה לוזר. צריך לעבור את הבוס. אני חייב לשאוב את כל האבק לפני שהבטריה שלי נגמרת. האמת היא משחק, פעם שחושבים על זה, המשחק הזה הוא משחק של מזל. כלומר, אם יש לך דברים קשים על ההתחלה, זה עושה לך אותם יותר קלים, נכון? ממשיכים. זה עושה לך אותם יותר קלים. אחי, אז אם יש את הדברים קשים וקלים ואת הקלים וקשים, אז זה קצת יותר... אצלי שים את הבגדים זה. הצבעוניים. הנה זה קל, זה ואצלי קשה, רק זה לבנים. יותר מהיר, אבל זה יותר מדי קל. נכון? איזה איפה אני כיף, פסל- אתה באמת מכניס לי להיפסל צבע לזה? לחיים. אף אחד לא יכול להיפסל לזה, זה פשוט קל מדי. זה מה שזה הופך את המשחק הזה לא מעצבן. אל תתפוס אותו בוער. בול בזמן. בוס. כשאמרתי משהו מיוחד אני מתכוון למשהו מיוחד, כי אני חייב לך את זה. אני טועה. קדימה, let's do that. להסתיר. צ'ק צ'ק צ'ק. צ'ק. אחת ושניים. בוא נעשה את זה שוב, אבל טוב. לא אעשה את זה שוב. במקום זה שאני אעשה את זה שוב, אז אני אגמור את הסרטון ויהיה עוד פרקים לחדר וחצי. עד שאני אבוא את הבוס אני אעשה מלא פרקים. אז תצטרכו לסבול את השיחוק, הגרוע והנוראי שלי. טוב, אם חבר'ה, אם נהנתם תנו לייק. אם תרצו עוד סרטונים תנו סאב. ואנחנו נתראה בפרק הבא של The Water Paper. רגע אחד הייתי צריך להכין אאוטרו, לא? פעם הבאה יהיה אאוטרו, אני מבטיח. לא, אני לא מבטיח. אולי יהיה אאוטרו, אולי.